שלום, אני ארז. אני מור המלכה 10 מתוך 10 באמת דופקת סלפי על הגן שארז קנה לי בשביל ענה לי. מה זה? אוי לא. לא הצילו, אוי לא ספאמר, אמא אני משתין לו. ארז תביא לו בן. טוב. אני רק רוצה שנהיה חברים, בבקשה אל תביא לי בן. אהלן. יא בן של זונה מזדיין בתחת, אתה יודע מי אני אפוצץ אותך מכות בולינטניה. אני מביא את החברים שלי, אני תובע אותך, אתה תובע בחרה שלי, קח את הקרישים שלך, אנחנו לא עושים איתך מדורה יותר.